אנחנו בדרך לקניון לכבוד יום ההולדת של ברבי. רוצה לבוא? אני מתכונן לזה כבר במשך שנה. למזלי, מצאתי את המתנה המושלמת. זאת מהדורה נדירה, ייחודית ומוגבלת בהחלט של צמיד מזל. כן, זה מספיק טוב בשביל ברבי. כן, ברבי היא הבחורה שיש לה ממש הכל. אתה לא יכול לתת לה סתם צמיד מזל. קפצו פנימה, בנות, נוסעים אל הקניון. אז בת כמה ברבי בכל מקרה? שאלה טובה. אני יודעת שהיא הייתה רופאה, וצריך ללמוד בשביל זה 11 שנים לפחות, וזה אומר... אין מצב! בת כמה ברבי? טוב, היא התמודדה על הנשיאות, וצריך להיות לפחות בין 35, אז זה אומר שהיא... רק רגע, עוד 4 פחות 2... רגע, כמה אני מוסיפה? מכונה להכנת יוגורט, תודה תרזה. רגע, מה המבט הזה? אל תגידי לי שכבר יש לך כזה. ועכשיו יש לי מספיק לכל החיים. מגש לארוחת בוקר במיטה. לא, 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 זה לא רק לארוחת בוקר. זה בשביל פינוקים 24 שעות ביממה. וואו, ניקי, זה ממש יפה מצידך. אבל... אפילו אני יודעת שיש לה כבר אחד כזה. ברבי, ממש אי אפשר לקנות לך מתנות. כל מה שצריך זה רק טיפ-טיפונת דמיון. אל תגידי לי שיש לך כבר אחד מדהים כזה. לא רק אחד. אתה נותן לי אחד בכל יום הולדת. 1, 2, 3, 6. טוב, זה ארון מלא בחתיכים. טוב, אני לא חסכתי במתנה שלי. מראה? זאת לא המראה שמקבלים חינם כשקונים איפור ב2,000 שקלים? נו, אמרתי לכם שלא חסכתי כאן. תודה, רקל. טוב, אני יודע שאין לך אחד כזה. נכון שהנעליים נשאבות בזמן שמנקים בשואב אבק, ובכן הבעיה נפתרה. כן, כבר יש לנו שואב אבק לנעליים, אתה לא זוכר? את צודקת, ברבי. באמת יש לך כבר הכל. היי, כן, מה עם שרשרת המזל? באמת? חשבתי שאמרת שהיא לא תאהב את זה. הנה, ברבי. אני יודע שזה לא הרבה, אבל... צמיד מזל! זה מקסים! ותמיד רציתי אחד כזה. אתה החבר הכי טוב ומקסים ומתחשב שיכול להיות לבחורה. תודה, ברבי. אבל את יודעת, יש משהו שכולנו סקרנים לדעת כל היום. מה זה? בת כמה את בכלל? ובכן, היום אני באופן רשמי בת